המהות של כל חלקיק והכי קטן, מול המהות של הכל, היא אותה מהות? כן. אמרת מהות, אמרת אחד. שאלת שאלה, האם זה אחד? תשובה, כן. בואי תקריא. כי המשמעות של הדבר... לא נמצא. מה? לא משנה, כשהוא שאל אותי אם זה אותה מהות, כששאלת אותי אם זה אותה מהות, ההגדרה של מהות פירושו הראשון. אז אתה שואל אם זה אותה מהות, ברור שכן, לא יודע מה שאלה. לא, אבל שגם זה מהות אחרת. אז מה המהות של שתיהם? אחד. בוא נתקדם. כי המשמעות של דבר לא נמצא... אתה אמרת שהכל התחיל מכלום. לא, בעיניי לא התחיל. זה בסיפורים קודם זה התחיל מכלום. בסיפור, אני אומר כרגע... הכל מתחיל. כרגע זה כלום. לא התחיל, אז יודעים להתחיל. לא, זה לא מתחיל ולא מסתיים. זה עשוי כרגע מכלום. זה ספר? זה כלום בצורת ספר. מה השאלה שלך? זה לא נכון מה שאמרתי? מה זה? ספר. מה זה ספר? דפים. מה זה דפים? שאחד אומר שזה כלום, ואחד אומר שזה כן... אני לא אמרתי שזה רק כלום. אמרתי זה... מה? זה מה זה? ספר בעינייך, מה זה? אחד אומר אין מהות, אחד אומר יש מהות. לא, אבל הם אומרים אותו דבר. להגיד אין מהות פירושו לפני הכל זה כלום. ולהגיד יש מהות זה גם לפני הכל זה כלום, גם יש מהות פירושו כלום. כי המהות היא תמיד כלום. יש כלום ואין כלום זה אותו דבר. זה שם, שם בעצם יש את החיבור. זה ספר, ספר, זה דפים, נכון? מה עשו את דפים? נייר. מה עשו נייר? עץ. מה עשו עץ? נו, הקציעה עד פה, לא יודעת, למה עד את הכיתה ג' יפה? מה עשו יתומים, משהו, מה זה, מה זה, מה זה? זמן למקום, מה עשו זמן למקום או כלום? לא, הכל. ברור. זה לא מורכב כל כך. סבב, זה... מה, לא חשבת? זה הכי נפס. אתה אמרת שאני הולך משם לשם, אתה בעצם הולך מכלום אחד לכלום אחר, אתה בשום מקום נמצא. אתה יודע למה אתה אפילו לא מצליח להגיע לשום מקום? כי אתה בשום מקום. לא, אני אגיד לך מה. אני רוצה לשאול בעצם. זה באמת אני חושב שזה פלא. אני דדיקטד להסביר, טוב, אני לא תבוא במילה. באמת, חכי, חכי. רציתי לומר, זה הכלום. שנייה, רגע, שאלה, מה השאלה? פלא, אני רוצה לשאול. האם הפלא שאני מתפלא כרגע, זה הכל מכלום, כאילו פי, זה ממש איזו תובנה מדהימה, זה בגלל שאני עדיין... שאתה טיפש, נכון. ניסים קוראים לאנשים טיפשים, נכון? יש בפרק בספר, אם זה נראה לך כל כך מפריק, זה בגלל שאתה לא מבין, אתה לא מבין? גם אתה בלב. הבנו? בסדר, קיבלת תשובה? יפה. תמיד אומרים לנו, לאן אתה רוצה להגיע? עכשיו, רגע, לא. עכשיו, ריכוז. ואצא לאדם, כן, רגע, אוקיי. לא, אני שרציתי משהו אחר, שאתה צודק. אבל האם זה נכון? זה בגלל שאני תופס את הכלום לא נכון. כי למין כל הפלא זה בגלל שאני חושב שהכלום הוא X. בעיניך זה פלא? כן. מספיק. סתם, אתה שואל למה זה פלא? כן, בואי פלא, בסדר, טיפה. אני אסביר לך. בעיניי זה פלא שאתה חושב שזה פלא, תרכז. יש כמה סיבות למה אתה חושב שזה פלא. קודם כל כי זה דבר מבטוחו. כי האין הפוך מה יש. לא יכול להיות שזה גם אין גם יש. אוקיי? זה הרעיון, כי בשכל שאתה אומר אין, אתה מתכוון ללא יכול להיות, לא יכול לצאת ממנו שום דבר, ואתה אומר לא, אבל במה שלא יכול לצאת שום דבר יצא משהו. זה יש פה פלא. בסדר? לעשות הצמצום שלא כל זה נקלט. אני רוצה שאתה תקרא, אתה קורא בכל. או מישהו, אתה תקרא, אתה רוצה את הלכות? תקרא, תשקיע. קרא אתה. אני רוצה שתקרא, כי המשמעות של דבר לא נמצאת בתוך הדבר עצמו, תקרא את זה. כי המשמעות של דבר לא נמצאת בתוך הדבר עצמו, אלא בדברים שנמצאים סביב הדבר עצמו. תמשיך, כגון לדוגמה, הישות שולחן. כגון לדוגמה, הישות שולחן, שהיא נבדלת אצל האדם הישות כיסא. רק בגלל התיאור החיצוני של הישות שולחן והכיסא. ואצל האדם אין שום הבדל בין שתי מילים שהן חסרות כל משמעות עבורו. והמשמעות של הדברים נמצאת מחוץ לדברים עצמם. אוקיי, תמשיך. כי אם האדם לא היה יודע שום ידיעה בעולם, מלבד את ידיעת השולחן עצמה,
הרי שהאדם לא היה יודע גם לא את השולחן עצמו. גם לא את השולחן עצמו, כי אם... כי אם לא הייתה לאדם שום ידיעה מלבד ידיעה אחת בלבד, הרי שלא הייתה שום משמעות לידיעה האחת של האדם. ואפילו המשמעות של האני של האדם, גם היא נגזרת רק מכך שהאדם יודע את מה ששונה מהאני שלו. ואם לאדם לא היה כל זיכרון וכל תחושת עתיד, דהיינו, אם לאדם היה רק את הרגע הזה בלבד, לא הייתה לאדם שום משמעות כלל, אפילו לא משמעות עצמית. כי המשמעות נמצאת מחוץ לדברים. בכל דבר? בכל דבר המשמעות שלו נגזרת, והמשמעות של הדברים שאותם האדם מייחס לאותו הדבר. אוקיי. אך מהו אותו הדבר שעליו מבוססות כל המשמעויות כולם? ומהי אותה משמעות ראשית שהיא משמעותית גם בלי לקבל את המשמעות שלה מדברים אחרים? תשובה, שום דבר. יפה, בוא נעצור פה. בוא נעבור עוד אחד פחד, כי כל דבר... כי כל דבר שאדם חושב עליו, סלש רוצה אותו, סלש מרגיש אותו וכיוצא בזה, הוא מוגדר. והמשמעות של הדבר המוגדר נובעת מכך שהאדם מודע לדבר ששונה ונפרד ומנוגד לאותו הדבר. אך גם הדבר המנוגד לו, גם הוא עצמו אין לו שום משמעות אמיתית. אלא הוא רק מבטא הפרדה והרחקה משאר הדברים ששונים ממנו. אוקיי, בוא נעצור פה שנייה אחת. בוא נעצור פה. מה כתוב? זה קודם הסברנו... שהמהות של הדבר נמצאת מחוץ לדבר. כאילו נגיד יש צבעים, והצבע כאילו הוא נמצא מחוץ לצבעים. אוקיי, זה הבנו? הבנו. עכשיו מה כתוב פה? פה זה לוקח את זה לדבר דומה, להראות לך. נגיד שאתה מדבר על שולחן, יגידו לך לדוגמה, המילה שולחן והמילה טייבל נגיד, באנגלית. אוקיי, עכשיו יש הבדל בין שולחן לטייבל, נוריד את זה שזה באנגלית וזה בעברית. יש הבדל? לא. עכשיו זה אותו, עכשיו זה אומנם שני צלילים אחרים, אבל המשמעות של שולחן, המשמעות של טייבל, זאת אותה משמעות. אותה משמעות, אוקיי? עכשיו שימו לב. ניקח את המילה שולחן, ושמנו ליד הטייבל, קיבלנו שווה. שטייבל שווה שולחן. עכשיו, ניקח שולחן, נשים לידו את המילה כיסא. זאת אותו דבר? לא. מה ההבדל בעצם בין שולחן לכיסא? מה ההבדל? משמעות. עכשיו, מה גורם לכך שהצליל שולחן יגיד לך דבר אחד, והצליל כיסא יגיד לך דבר אחר. מה ההבדל? כי כשאתה שומע צליל, מה זה שולחן? שולחן זה צליל. צליל מסוים, שולחן, צלילים. כיסא זה צליל מסוים. עכשיו, כשאתה שומע, שהמוח שלך שומע... שהמוח שלך שומע את הצליל שולחן, זה צליל, זאת אומרת זה צליל. כששומע את הצליל שולחן, ודרך אגב, ממש לאחרונה, הייתה, כמובן, כתבה, כי שאלו אותי למה אני אומר שפה יש את כל השכל שבעולם. אז עכשיו לדוגמה הייתה כתבה בכלכליסט. משהו שאמרו שבן אדם שחוזר על מילה אחת הרבה פעמים, אז רק כך שמבקשים, אם אתה תיקח מילה אחת ותחזור על השולחן, שולחן, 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 1,000 פעם, 10,000 פעם, אחר כך שיגידו לך משהו עם המילה שולחן, אתה לא תבין מה זה שולחן. כי המוח שלך כבר איבד את המשמעות של המילה. עכשיו תתרכזו. וזה, הנה, וזה פה ההסבר, למה, איך, מדוע, כל ההסברים. היה שם גם על צבעים. עכשיו תתרכזו. כשהמוח שלך שומע את הצליל שולחן, מה בעצם קורה? אסוציאטיבית, הצליל הזה מזכיר לך דברים. נכון? אני אגיד לך, מה זה שולחן? אתה אף פעם לא תסביר לי מה זה שולחן. אתה תמיד תגיד לי דברים אחרים שהם גורמים לשולחן להיות שולחן. מה זה שולחן? מה זה שולחן? מה שאתה יודע על שולחן. השולחן הוא מה שאתה מתקשר לך אסוציאטיבית עם הצליל שולחן. מה זה שולחן? זה מה שאתה יודע על השולחן. ידיעות. אני יודע דברים מסוימים על המילה שולחן, ויודע דברים מסוימים על המילה כיסא. עכשיו, הדברים שאתה יודע הם לא על השולחן. הם דברים שאתה יודע על השולחן. הם הדברים שמקנים לו את המשמעות. המילה כיסא אני יודע על הדברים מסוימים. המילה שולחן אני יודע על הדברים אחרים. אבל על השולחן עצמו מה הוא? כלום, יכולת להחליף לך, יכול להגיד לך מגיל אפס, אתה יודע, אם היו מרגילים אותך, אתה יודע, הדבר הזה זה כיסא, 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 זה שולחן, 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 זה בסדר, זה כיסא, זה שולחן,
אין משמעות לשולחן בפני עצמו, לכיסא, ואין לו משמעות. אתה יכול לקרוא את זה שולחן, מה שאתה רוצה. המשמעות של השולחן היא בגלל מה שאתה יודע על המילה שולחן. יש משהו שאתה יודע. זה בדיוק העובדה שיש שפות. אין משמעות לשולחן בפני עצמו, אין שום משמעות. צליל שולחן. אם היה סתם שולחן, לא, בוא נדבר על הישות שולחן. המילה שולחן, אם אין שום דבר נוסף בלעדיה, אם לא היה רגליים לשולחן, ולא היה שימוש לשולחן, ולא היה מקום לזה, ולא היה... אז אין דבר, אז אין משמעות לשולחן. ניקח את השולחן, ניקח שולחן, ניקח שולחן, נוריד ממנו, מה אתה יודע עליו, שיש עליו דברים וכו'. נוריד ממנו את הרגליים, אבל נשאיר את אותו דבר, הוא עדיין שולחן. נוריד את הדברים שמעליו, נשאיר את הרגליים, הוא עדיין שולחן. אבל אם נוריד אליו את כל מה שאתה יודע עליו, הוא גם לא יהיה לו רגליים, גם זה, גם זה, יישאר פה אוויר. אז למה אתה קורא לזה שולחן? אין לנו שום... עכשיו, זאת אומרת שהשולחן הוא בעצם הרכבה של המון דברים. השולחן, מה זה שולחן? שולחן זה מלא דברים שהצטרפו ביחד, קוראים להם שולחן. כשיש פה שתי חתיכות עץ, שמלא מאוד חתיכת עץ, שמלא זה, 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 קוראים לזה שולחן. זאת אומרת שהישות של השולחן, מה מהווה את השולחן? דברים שנמצאים מחוץ לשולחן. כאילו, יש איזה דברים שקיימים, שכשהם מתחברים ביחד, קוראים לזה שולחן. יש לדוגמה חומר מסוים, שכשמרכיבים אותו ביחד, קוראים לזה צהוב. נגיד צבעי יסוד, תיקח את הצבעי יסוד, שמרכיבים אותם ביחד, נהיה צבע תחלת. שמרכיבים אותם ביחד, נהיה צבע זה וזה, אוקיי? יש כאילו את הבסיס, שכשמרכיבים אותו, נהיה לך משהו אחר. אבל בלי הבסיס, לא יהיה את האחר. זה סך החיצוני. אתה יודע מה ההכתבה לזה? מה המהות? כל מה שהוא לא. כשאתה מנסה להגדיר משהו, זה שולחן, זה כל מה שהוא לא, לא שולחן. זה מה שאמרנו קודם. חכי. שנייה. זה המהות אולי. לא? כן, עכשיו שנייה. לא רק, לא. לא מסכים איתך. כל מה שהוא לא, וכל מה שהוא כן כאחד. או, זה הטעות שלי כל הזמן. חכי, חכי. עכשיו תתרכז. זאת אומרת שה... מהות של השולחן, האם השולחן היה יכול להיות קיים בלי הדברים שאנחנו יודעים עליו? לא. כי אם לא היית יודע שום דבר על המילה שולחן, לא הייתה לשולחן שום משמעות בעיניך. נגיד תמציא מילה, אין לה שום משמעות. כי אתה לא יודע עליה שום דבר. אם אני אתחיל לספר לך דברים על המילה הזאת, יש משמעות למילה הזאת. זאת אומרת שהמשמעות של השולחן קיימת בגלל שיש דברים משמעותיים אחרים. אם לא הייתה משמעות לרגליים של שולחן, זה לא הייתה משמעות של שולחן. כן, אבל אם לא הייתה... זאת אומרת שקיומו של שולחן... בלי הצורה זה לא שווה גם כן. בלי הצורה. החיבוק של סך כל הצורות האלה קוראים לשולחן. אם ניקח את זה, נשים, קוראים לזה שולחן. עכשיו, זאת אומרת שהקיום... זאת אומרת המשמעות של העניין. בעצם הקיום שלו, לצורך העניין, כי אם אין את הדברים, אז אין לו שום קיום, אין לו שום ישות. אם היו מלמדים אותנו שכלב זה שולחן, זה צליל, זה צליל. זה כלב, זה לא... לא, זה ברור, זה... זה המשמעות, מה זה שולחן.